בוקר טוב לכולם. קודם כל תודה ל... וואו, חזק נורא, לא? אפשר להחליש את זה טיפה? אולי כדאי לחבות את זה. קודם כל תודה לרועי וסיסטמטית שהזמינו אותי, ותודה לכם שבאתם למרות הגשם והמזג אוויר. כמו שרועי אמר, אני ערן, אני אנסה לתת לכם היום הרצאה באמת קצת עבר, הווה ועתיד. וזה קצת מצחיק כשמדברים על עבר בהקשר של Deep Learning. זאת אומרת, טכנולוגיה נמצאת בצורה משמעותית פה 4-5 שנים, ואנחנו כבר מסתכלים על דברים כאל עבר, אבל עוד מעט נבין למה. טיפה עליי, אז אני בכלל איש תעשייה וניהול במקור. יש לי תואר ראשון ושני מבן גוריון. תוך כדי לימודים, אחרי עבדתי באינטל, כמו הרבה בוגרים. כל התפקידים, גם של Data Science, ניהול יצור. תוך כדי הבנתי שמה שמעניין אותי זה באמת Machine Learning ו-Computer Vision, אז עשיתי תואר שלי נוסף באוניברסיטה הפתוחה. היה לי העונג לעבוד עם פרופסור טל הסנר בתחום של Face Recognition. המשכתי לעבוד בסאפ, כן, סאפ יש לה קבוצה מאוד גדולה שמתעסקת ב-Deep Learning. אנחנו לפני 5 חודשים הוצאנו את המוצר הראשון של סאפ ever שמתבסס על Deep Learning ו-Computer Vision. מזהים לוגוים של חברות בסרטי וידאו, באירועי ספורט. בעיקר פונה לשוק של הפרסום כמובן, לוודא שכל ברנד שמפרסם באירוע יודע כמה אקספוז'ר הוא מקבל. ולאחרונה הקמתי עם עוד 3 שותפים חברה שנקראת ויזקרייב. אנחנו חברת שירותים בתחום של דיפ לרנינג, משין לרנינג, קומפיוטר ויז'ן, כל מה שקשור למשין ודיפ לרנינג. יש לנו ניסיון באמת הרבה שנים בתחום. בעיקר בקומפיוטר ויז'ן, NLP, אודיו ועוד. אנחנו עושים פרוטוטייפים, POCs קטרים, פרויקטים גדולים, ייעוץ, הדרכות, הכל. יש לנו לקוחות, החל מסטארט-אפים בפריסיד ועד החברות הכי גדולות במשק, חברות ביטחוניות ענקיות. ונשמח לדבר איתכם אחר כך אם זה רלוונטי למישהו. ועל מה נדבר? אז אנחנו נעשה את האינטרודקשן הכי קצר ever, אני חושב, במיוחד כי גם היום בבוקר הורדתי ממנו חצי, על קצת מה זה Machine Learning ו-Neural Networks. נדבר טיפה מה ההבדל, מה מייחד את Deep Learning, משאר האלגוריתמים של Machine Learning, וכזה נעשה בניגוד להרצאות אחרות שהרבה פעמים אוהבים לזכור נושא בתחום, Object Recognition, Object Detection, אני דווקא הולך על ציר הזמן. אנחנו נסתכל מאיפה הכל התחיל ונרוץ במעלה ההיסטוריה עד שנגיע להיום ונראה מה הדברים הכי חמים ומה האפליקציות הכי מגניבות שיש לדיפ לרנינג. אז קצת, יש היום המון buzzword שרצים בשוק, AI, Deep Learning, Machine Learning, Data Science, אז אני אנסה לעשות טיפה סדר בדברים. זה חצי פרספקטיבה שלי, אבל גם די מוסכמו. אז הגג של כל האלגוריתמים האלה, זה בעצם מה שנקרא AI או Artificial Intelligence. זה שהם אלגוריתמים שמבצעים, מקבלים החלטות בצורה מושכלת. אוקיי? לדוגמה, עץ חיפוש חכם, כן, לא... כלומר, A-Star או אלגוריתם גנטי, זה סוג של AI, אבל זה סוג של AI שהוא לא תלוי בדאטה. אוקיי, אני יכול, לצורך העניין, להגדיר אלגוריתם A-Star שיקבל בעיה, לדוגמה, משחק שחמט, ויפתור אותה בצורה טובה יותר, טובה פחות, אבל בלי שום ידע קודם על מה זה שחמט, או בלי לראות אף משחק שחמט שהיה ever. מתחת לקטגוריה הזאת יש את Machine Learning, כשאנחנו נתרכז קצת יותר בתחום הזה היום. שזה אלגוריתמים שמקבלים החלטה בצורה מושכלת, אבל ההחלטה הזאת מבוססת בעצם על דאטה היסטורי. מזינים להם דאטה, לדוגמה, אם הייתי רוצה לבנות מחשב שמשחק שחמט בצורה של Machine Learning, הייתי מזין לו המון משחקים של שחמט ומלמד אותו מה לעשות בכל סיטואציה. מתחת ל-Machine Learning יש קטגוריה עוד יותר קטנה שנקראת Deep Learning, זה יהיה עיקר השיחה שלנו היום, בעצם רשתות ניורונים עמוקות, שמשתמשות בדאטה, בגלל זה הן נופלות תחת הקטגוריה של Machine Learning. מה מייחד אותם? טוב, אנחנו עוד מעט נראה, אבל יש הרבה ארכיטקטורות, אנחנו ניגע היום ב2.5 מהן, אבל זה תחום מאוד מאוד נרחב, זאת אומרת, קבוצה קטנה של אלגוריתמים, אבל הם תופסים היקף מאוד מאוד גדול היום. אוקיי, אנחנו לא נדבר, תכננתי לעשות פה קצת מה זה קצת Machine Learning, Supervised, Unsupervised, והחלטתי היום בבוקר בהחלטה ספונטנית לדלג על זה, כדי שיהיה לנו גם אולי קצת יותר זמן אחר כך לשאלות,
אז נדלג ישר למה זה Neural Networks. אז הרבה אנשים אוהבים להגיד, כן, זה מודל של המוח. אוקיי, זה לא מודל של המוח. המוח שלנו הוא בסדרי גודל יותר מורכב, הוא עובד אחרת. יש אלמנטים שדומים, אבל זה בהחלט שאב את ההשראה שלו מאיך שהמוח עובד. היחידת חישוב הבסיסית של רשת כזאת היא ניורון. אנחנו רואים פה תמונה למטה, אנחנו עוד רגע נדבר עליו. ורשת היא פשוט הרבה מאוד ניורונים מחוברים אחד לשני. חסר לי הלוח פה מאחורה, אבל אני אעשה ככה עם האצבע מה זה ניורון בעצם? יש לי איזשהו קלט לניורון, אוקיי, הוא יוצג פה על ידי X1, X2, X3. כל הקלטים האלה נכנסים לתוך הניורון, כל קלט מקבל איזשהו משקל, W1, W2, W3. אני עושה בעצם, סוכם את המשקלים כפול הקלט, שזה ממוצע משוקלל, ומעביר דרך איזושהי פונקציה לא לינארית. את האוטפוט הזה אני מעביר קדימה. אוקיי, זה הופך להיות הקלט של שכבה אחרת ברשת. זה ניורון בסיסי, כשהולכים והופכים אותו לרשת שלמה, זה נראה קצת יותר ככה. אוקיי, כל יחידה כזאת היא בעצם ניורון, היא מקבלת הרבה קלטים, ורשת כזאת לדוגמה נקראת פיד פורוורד, כי הקלט עובר, המידע עובר ברק קדימה. אוקיי, אנחנו נראה היום סוגים אחרים של רשתות, ורשתות קצת יותר מורכבות. למעשה, מה שאנחנו רואים פה זה כבר רשת עמוקה. אוקיי, שוב, גם פה זה, אין הגדרות חותכות, אבל רשת שיש לה יותר משתי שכבות נסתרות, היא נקראת רשת עמוקה. אז פה אנחנו יכולים לראות, Layer 1 זה בעצם שכבת הקלט, Layer 2 ו-Layer 3 זה השכבות הנסתרות, אוקיי? ו-Layer 4 זה ה-output, הוא בעצם יכול לעשות לי קלסיפיקציה, הוא יכול לעשות לי דיטקציה של אובייקטים, תלוי מאוד איך מגדירים את השכבה האחרונה, בהתאם לבעיה שאנחנו רוצים לפתור. אבל כבר פה אנחנו רואים רשת עמוקה. כמובן שאנחנו נדבר היום על דברים הרבה יותר עמוקים והרבה יותר מורכבים מזה, אבל... אוקיי, אז זה היה האינטרו הכי קצר למשין לרנינג וניורל נטוורקס, אני מקווה שאתם מסכימים איתי. קצת על דיפ לרנינג. אז כשאומרים היום דיפ לרנינג, ברוב המקרים מדברים על דיפ קונבולושנל ניורל נטוורקס, אז כדי שנוכל לדבר על קונבולושנל ניורל נטוורקס, בואו נבין קודם מה זה קונבולוציה. קונבולוציה, איך שמשתמשים בזה בדיפ לרנינג, זה קצת שונה מהמושג, מההגדרה המתמטית של קונבולוציה, אבל בגדול זה הפעלה של פונקציה על איזשהו קלט. אנחנו יכולים להסתכל לדוגמה פה, אם הקלט שלי הוא בעצם תמונה זה מטריצה, אני מקווה שכל מי שפה כבר מכיר את זה. יש לי פה איזושהי תמונה או איזושהי מטריצה, והדבר הזה הוא נקרא קרנל או הגרעין או מאסק, יש לזה המון שמות היום. ובעצם מה שאני עושה, אני לוקח החלון הזה, הקרנל, הוא רץ על פני התמונה, ובכל מקום אני לוקח את הערך מהקלט, מכפיל אותו באיבר המתאים בקרנל. אוקיי, אז, ולוקח את הממוצע המשוקלל של כל הדברים האלה, וזה נותן לי בעצם פיקסל אחד בשכבה הבאה. מי שהמשוואה הזאת נראית לו מוכרת לא מזמן צודק, היא לא שונה בהרבה ממה שראינו קודם. אוקיי? בעצם מה שאנחנו רואים פה, הקונבולוציה, היא בעצם כמו רשת, המעבר מקונבולוציה לרשת ניורון היא מאוד מאוד אינטואיטיבי. ההבדל היחיד, שבמה שראינו קודם, כל הקלט מקבל משקל וכל הקלט מהשכבה הקודמת נכנס לכל ניורון. בקונבולוציה לא. קונבולוציה, כי אני עובד על תמונות, מאוד מעניין אותי המאפיינים הספאצ'ל, המאפיינים המרחביים של התמונה, אז החיבורים הם מה שנקרא locally connected. כשאני לוקח את כל הדבר הזה ואני פורס אותו לתוך רשת עמוקה, זה נראה בערך ככה. אני בונה בעצם רשת של קרנלים. בשכבה הראשונה יש לי קרנלים, הם מחוברים, שוב, בצורה לוקלית לקרנלים מהשכבה השנייה ולשכבה השלישית וכן הלאה וכן הלאה. בסוף, בסוף הרשת בדרך כלל יש שכבות שהן מה שנקרא fully connected, והדרך שרשת כזאת עובדת, אנחנו, קוצר זמן, אנחנו לא באמת ניכנס לאיך מאמנים ומה לומדים. אבל השכבות, הקרנלים, השכבות הנמוכות, הם לומדים פיצ'רים מאוד גסים. אוקיי? כל מי שמגיע מבוא תמונה מבין שהקרנל שרואים למעלה זה, זה קרנלים של אג'ים, בלובים, פינות, דברים כאלה. כשאנחנו מתקדמים, אנחנו מצליחים ללמוד מאפיינים יותר גסים. זאת אומרת, אם פה אנחנו לוקחים דוגמה רשת, שכביכול למדה לזהות פרצופים, אז אנחנו נראה שהקרנלים שם יודעים לזהות פתאום עין, אף, שתי עיניים. ובשכבות הממש ממש עליונות אנחנו כבר נראה מאפיינים מאוד מאוד דקים, זאת אומרת, טקסטורות, פרטים, לדוגמה, face recognition, זה יכול להיות ממש תמונות שבאיזושהי צורה דומות לאנשים
שאני רוצה לזהות. אז זאת רשת Deep Convolutional Neural Network. עכשיו, כדי להבין מאיפה זה יתחיל, אנחנו בעצם עכשיו נתחיל איזשהו מסע בהיסטוריה, לא מאוד רחוקה, של Deep Learning, ונלך אפילו עוד קצת יותר אחורה. כל התחום הזה של Neural Network התחיל לפני 70 וקצת שנה. 1943, הניורון הזה שראינו, פעם ראשונה שמישהו הגה אותו כמודל חישובי, הוא בכלל בא לייצג שערים לוגיים, אבל משם המשיכו ופיתחו את זה לתחום של סופטוור ורשתות נוירונים. הארכיטקטורה האמיתית הראשונה, פרספטרון, היא לא באמת שווה משהו, אבל המציאו אותה כבר ב-1957, רוזנבלט. היא הייתה בסך הכל סוג של מסווג לינארי, כל בעיה שהיא לא לינארי סיפרבל, היא לא יכלה לפתור. ככה היא נראתה, אוקיי, זה הפרספטרון, הקלט שלה היה תמונה, כן, איזשהו אינפוט דיגיטלי בגודל של 20 על 20. אוקיי, והיא תפסה חצי חדר ו... רק בשביל פרופורציות. הרשתות שהן כבר היו עם כמה שכבות החל מ-1965. הקפיצת מדרגה הגיעה בעצם ב-1986. רומל הארט והינטון, הינטון הוא אחד מהאבות המייסדים של הדיפ לרנינג, פיתחו את האלגוריתם של בקפרופגיישן ב-1986, שבעצם אפשר לאמן בצורה מאוד יעילה רשתות שהן עמוקות, או יותר משכבה אחת. ואז Neural Networks נכנסו לאיזשהו Ice Age, לאיזשהו עידן קרח של 20 ומשהו שנה, עד 2010. בתקופה הזאת היה המון מחקר גם בתחום של Machine Learning ו-Computer Vision, הוא פשוט לא נגע ב-Neural Networks. SVM הפך להיות מאוד, מאוד פופולרי בשנים היותר האחרונות, Random Forest. כל התחום של קומפיוטר ויז'ן התעסק הרבה יותר בלבנות פיצ'רים ידנית, מי שמכיר סיפט והוג וקווי כמו דיפורמבל פארטס מודל, וכל התחום הזה הוא די נשכח חוץ מאיזה 3-4 משוגעים לעניין שהמשיכו להאמין שזה הדבר הבא. אחד מהם, יאן לקון, עובד בבלאבס ופרופסור ב-NYU, פיתח בעצם את הרשת הזאת, היא מופיעה פה פעמיים, כי פעם הראשונה זה פעם ראשונה שהיא באמת הופיעה, הפעם השנייה זה הגרסה הפופולרית שלה יותר. בעבודה שלו בבלאבס, הם רצו לפתח איזשהו כלי שיוכל לקרוא ספרות, ולמכור את זה לדואר, כדי שיוכלו לקרוא את הזיפ קוד על מעטפות. אז מה שהם עשו, אחרי כל מיני ניסויים עם מודלים גרפיים, הם פיתחו איזושהי רשת כזאת, Deep Neural Networks, או Convolutional Neural Network, שזה מה שהיא עושה. אנחנו יכולים לראות פה איך הרשת בנויה. יש לנו את השכבות קונבולוציה, יש פה 6 שכבות קונבולוציה בשכבה הראשונה. אחר כך יש מה שנקרא שכבות פולינג, שכבות שבסך הכל עושות דאון סמפל לתמונה. אנחנו לא ניגע בלמה זה חשוב, אבל זה מרכיב מאוד מאוד קריטי ברשתות האלה. אחר כך יש לי עוד שכבת קונבולוציה, עוד דאון סמפלינג, ואז 3 שכבות שהן fully connected. בסוף יש לי אאוטפוט בגודל 10, כי בעצם האאוטפוט הזה נותן לי איזושהי הסתברות שספרה מסוימת שהצגתי שייכת לאחת מהספרות שאני רוצה לזהות, 0 עד 9. איך שזה נראה זה בערך ככה. אתם יכולים לראות, אני מקווה שאתם יכולים לראות. יש פה מספרים, ספרות רצות. מה שאתם רואים בשלושה פסים בצד זה בעצם איך הספרות האלה נראות אחרי שהן עברו את הקונבולוציות. כל אחת מהשכבות, אפשר לראות שבשכבה הראשונה באמת עוד רואים. אוקיי, אז שוב, הפיצ'רים הם מאוד גסים, אז אם אני מעביר Edge Detector על ספרה, אני אקבל כמעט את אותה ספרה. אחר כך זה הולך ונהיה פחות ופחות ברור, כשבסוף אני מקבל איזשהו ייצוג שהוא לחלוטין לא נראה כמו הספרה שלי, אבל הייצוג הזה בעצם משמש אותי בשכבות ה-Fully Connected כדי לבצע את הקלסיפיקציה. אוקיי, אז זה עבודה, היו עוד כמה עבודות בתקופה הזאת, אבל בגדול זאת העבודה המשמעותית שיצקה את הבסיס להמשך. אז כמו שאמרתי, התחום של Computer Vision כן הלך והתפתח ונוצרו בנצ'מרקים, ויכול מאוד להיות ששמעתם על הבנצ'מרק של ImageNet 2009. יצא ImageNet, פעם הראשונה בעצם שיצא דאטה סט
מאוד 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 גדול. אימג'נט עצמו הוא 14 מיליון תמונות שמקוטלגים ל-22 אלף קטגוריות, והכל דרך תיוג ידני וסמי אוטומטי ובדיקה ידנית אחר כך. פרויקט מאוד מאוד ארוך, לקח בערך 5 שנים לבנות את הדאטה סט הזה, והוא קפיצת מדרגה, זאת אומרת, הדאטה סט הכי גדול שהיה לפניו היה כמו 60 אלף תמונות. אוקיי? זאת אומרת, אי אפשר באמת לפתור בעיות בעולם האמיתי עם דאטה סט של 60 אלף תמונות, וזה הניסיון לייצר משהו שמדמה עולם אמיתי. על בסיס הדאטה סט הזה, הקבוצה שפיתחה אותו יצרה תחרות שנתית של Object Recognition. היא הרבה יותר קטנה, יש בה רק 1.5 מיליון תמונות, 1.4 מיליון תמונות, מ-1,000 קטגוריות, והמטרה היא לזהות את האובייקטים בתמונה. התחרות נראית פחות או יותר ככה, אלה תמונות של לקוחות מהדאטה סט. לא תמיד כל כך פשוט. אוקיי, יש תמונות שלא ברור מה אובייקט, יש תמונות עם הרבה אובייקטים. לא משימה כל כך פשוטה, ובאמת התוצאות בהתחלה לא היו מדהימות. מה שאנחנו רואים פה זה התחרות רצה פעם ראשונה ב-2010, אנחנו רואים את ה-top 5 error rate. מה זה אומר? כל פעם שאני, המבחן פה, הוא, אני מקבל תמונה, אני צריך לתת את החמש קטגוריות שאני חושב שהאובייקט שייך אליהן. אם צדקתי באחד מהחמש האלה, זה כאילו צדקתי. זאת אומרת, אני לא צריך להיות בטוח באחד, אלא חמש. אנחנו רואים שאנחנו כמעט ב-30% error rate. זאת אומרת שכמעט בשליש מהתמונות, לא הצלחתי בחמישה ניחושים להבין מה יש בתמונה. כן, אנחנו רואים שב-2011 המצב לא השתפר בצורה מזהירה. ואז בא המפץ הגדול של ה-Deep Learning, 2012, שיפור של 50% בתוצאה, זאת אומרת, לא ב-overall error, אלא 25-16% זה שיפור של 50% כמעט. אין דברים כאלה, כאילו, אם עוד מישהו מכיר איזשהו בנצ'מרק שהוקה בצורה כזאת, אני אשמח להכיר. הקו האדום מייצג איזושהי estimation ל-human error, אוקיי? בערך 5%, זאת אומרת, נותנים לאנשים לבדוק, אוכנים אנשים, הם טועים בערך ב-5%. בואו ננסה להבין למה, מה היה שם ב-2012. אז הרשת, פעם ראשונה בעצם שמישהו לקח והפעיל Deep Convolutional Neural Networks על הדאטה סט הזה. אלכס קרישבסקי היה דוקטורט של הינטון, שדיברנו עליו קודם בהקשר של Backpropagation. רשת, קונבולוציה, אוקיי, יש לנו קלט, קונבולוציה, פולינג, קונבולוציה, פולינג, פעמיים קונבולוציות, פולינג, fully connected. אין איזה שינוי דרמטי ממה שראינו קודם בלנט. אוקיי, בעיה, שתי קודמת. פלוס מינוס אותה ארכיטקטורה. כן, יש פה הרבה יותר, האוטפוט פה הוא בגודל 1,000, כי יש לי 1,000 קטגוריות, אבל מאיפה ההבדל הזה? למה חיכינו 20 שנה בשביל הדבר הזה? אז בואו נצלול קצת להבדלים. מבחינת שכבות קונבולוציה, אנחנו רואים שבאלקסנט יש 5 שכבות, ובלנט יש 3, פולינג 2 ו-3, פולי קונקטד 2 ו-3, פה אנחנו מגיעים להבדל הראשון, מספר הפרמטרים. בלנט יש 60 אלף פרמטרים, באלקסנט 60 מיליון פרמטרים. אוקיי, פי 1,000 יותר פרמטרים, זאת אומרת, לא הגבלה של 1:1, אבל אני בגדול יכול ללמוד בעיות פי 1,000 יותר מורכבות. היכולת ביטוי של המודל שלי הרבה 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 יותר גדולה. אבל מה, איך אני לומד את ה-60 מיליון פרמטרים האלה? אוקיי, פה טכנולוגיה נחלצת לעזרה. את הלנט תימדו על פנטיום 2 עם בערך 1,000,000 טרנזיסטורים. את האלקסנט תימנו על GPU 1, ישן, היום הוא כאילו לא נתמך, לא סופרים GPUים כאלה, אבל היו בו כבר 1,000,000,000 טרנזיסטורים. זאת אומרת, יש לי פה יכולת, ואנחנו נראה, באמת לא נראה כל כך, אבל ה-GPU מאוד מאוד מתאים לבצע חישובים מקבילים. שמאוד, זאת אומרת, אז ההתאמה שלו לבצע קונבולוציות בצורה מאוד מאוד מהירה ובצורה מקבילית היא מאוד גדולה. אז למעשה הפער הזה של ה-P1,000 פה הוא יותר גדול בפועל, כי לחשב קונבולוציה על CPU ולחשב אותה על GPU זה הרבה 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 יותר מהיר על GPU, זאת אומרת על קור אחד של GPU. ובנוסף, האינטרנט
נחלץ לעזרתנו, ואם אנחנו רואים שאת טלנט ימנו על, זאת אומרת, הדאטאסט הוא בערך 10 מיליון פיקסלים, שעברו דרך הרשת ותרמו לאימון, אני אפילו לא יודע איך להגיד את המספר הזה, אבל 10 ב-14 פיקסלים. אוקיי, זאת אומרת, זה סדרי גודל של מידע שזמין כדי לאמן את הרשתות. ואגב, היום הדאטאסט הזה הוא לא נחשב גדול במיוחד. יש היום דאטאסטים, בטח לחברות, דאטאסטים פרטיים, אבל גם ציבוריים, זה לא איזה דאטאסט הכי גדול היום. אוקיי, אז אלה ההבדלים. זאת אומרת, כל המהפכה הזאת של הדיפ לרנינג היא נשענת בעצם על שתי רגליים. על הרבה הרבה יותר כוח חישוב, הרבה הרבה יותר דאטה, ויש גם שיפורים אלגוריתמיים, אנחנו נראה, אבל בלי שני הדברים האלה זה לא היה קורה. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו ככה נרוץ, נתקדם עם הזמן, ואנחנו נראה ארכיטקטורות שהיו מקוננות בהתפתחות של הדיפ לרנינג. כמה זמן יש לי? אוקיי. אז שוב, המאמר הזה של האלקסנט יצא בסוף 2012. היו עוד קצת מחקרים, באמת היו בערך 3 או 4 קבוצות מחקר בעולם שהתעסקו בתחום הזה. גם זה הגיע מהמעבדה של יאן לקון. לוקחים תמונה ומנסים בעצם, היום אנחנו קוראים לזה כבר image segmentation, אז קראו לזה scene parsing, לתת לכל פיקסל אנוטציה למה הוא שייך. אוקיי, אני לא רוצה להבין מה יש בתמונה ברמת, אוקיי, הנה רכב, אני רוצה לקחת תמונה כמו שיש פה, אנחנו עוד רגע נראה דוגמאות קצת יותר טובות, ולהבין אם הפיקסל ספציפי הוא שייך למכונית, אם הוא שייך לכביש, אם הוא שייך לשמיים, אם הוא שייך לעץ. השתמשו פה ברשתות עמוקות, או convolutional neural networks, בצורה קצת אחרת מהצורה הרגילה. השתמשו בהם בעיקר כדי להוציא פיצ'רים, לא עשו בסוף איזושהי קלסיפיקציה. ואת הפיצ'רים האלה הכניסו לתוך עץ, שיצר איזושהי היררכיות בין הפיקסלים, ובסוף מה שהתקבל זה דבר כזה, אנחנו נראה עוד שנייה תמונה. אוקיי, אפשר לראות, היו פה, אני חושב, 7 קטגוריות או משהו כזה. אפשר לראות שהחלוקה פה היא מאוד מאוד גסה, אבל לא רעה. זאת אומרת, יש לי פה מקומות שהשמיים דורסים עצים, שפתאום שם בתוך הבית יש לי קצת אוטו, אבל בסדר. לא רע יחסית לתקופה ויחסית לבנצ'מרקים אחרים שהם לא דיפ לרנינג שאני בכלל לא מראה פה. זה היה ב-2013. לקראת סוף 2013, יצא מאמר מתחום קצת אחר, אנחנו נגעים בו בסוף, שנקרא Reinforcement Learning, שבעצם משתמש בדיפ לרנינג כאיזשהו מנוע ללמוד, לפתור בעיה יותר גדולה. המאמר הזה יצא מדיפ מיינד, מי שמכיר, אחרי המאמר הזה, כמה חודשים אחר כך, גוגל קנו את דיפ מיינד ב-$500 מיליון, $500 מיליון, סליחה, בעיקר בזכות החדשנות שהם הציגו במאמר הזה. הם לימדו מחשב לשחק באטארי. המחשב בעצם קיבל תמונות של המשחק, בלי איזושהי אינפורמציה על המצב, זאת אומרת, לא היה לו גישה לפרמטרים של המשחק, הוא קיבל תמונה, כמו שאנחנו רואים את המשחק, והוא היה צריך לקבל החלטה, מה הוא עושה. לא היה לו איזשהו prior knowledge על החוקים של המשחק, על איך מקבלים ניקוד, כל מה שהוא קיבל תמונה, ביצע איזושהי פעולה, והוא קיבל פידבק אם הוא עשה פעולה טובה או לא, על ידי הניקוד של המשחק. זהו. אנחנו נראה אחר כך קצת מהדברים, איך זה עובד, אבל מהר מאוד המחשב למד לבד לשחק, היה הרבה יותר טוב מכל שחקן אנושי בהרבה מאוד משחקים, והמאמר הזה הוא היה פריצה דרך Reinforcement Learning, זה תחום מאוד מאוד ותיק, והוא היה גם כן די בתרדמה, תקופה מאוד ארוכה, פשוט כי היה מאוד קשה לעשות לו סקייל לבעיות אמיתיות, והמאמר הזה די ניער את התחום, והיום זה תחום מאוד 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 פופולרי, כמו שנראה עוד מעט. זהו, 2013, זה עוד לא, השריפה בשדה קוצים עוד לא לגמרי התחילה. נקפוץ, 2014, עוד מאמר מבית גוגל, כבר בשיתוף פעולה עם דיפ מיינד, רשת שנקראת Inception, או גוגל אנט. הזוכה של התחרות של אימג'נט ב-2014, אפשר לראות כבר ארכיטקטורות הרבה הרבה יותר מסובכות, עוד רגע נדבר על הגודל, אבל כבר יש לי פיצולים, זה לא רשת שהולכת דוח קדימה, פיצולים, אני מחבר, אני עושה כבר פעולות הרבה הרבה יותר מורכבות מסתם להריץ תמונות דרך קונבולוציות. לקבל פרופורציות על גודל, אז לנט ואלקסנט שדיברנו עליהם קודם, VGG19 זה המקום השני בתחרות של 2014,
19 כי זה 19 שכבות, אוקיי, קצת יותר גדולה, זה האינספשן. אוקיי, מסתכל לעומת א' נט, עכשיו אני לא מדבר על כמות פרמטרים, באינספשן יש בערך 300 מיליון פרמטרים, אוקיי, אנחנו הולכים וגדלים פה בצורה מאוד מאוד משמעותית, תימנו אותה כבר על 4 GPU, זאת אומרת, זה הופך להיות סקייל אחר ממה שהכרנו בסך הכל שנה או בטח שנתיים לפני. ומבחינת ביצועים, אז אפשר לראות, ב-2013 עוד היה שיפור, אנחנו לא נדבר על הרשת של זלר ופרגוס, הסימויין זה ה-VGG ו-Inception, אנחנו שוב רואים חיתוך מאוד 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 חזק בתוצאות. אוקיי, אנחנו מתקרבים כבר למקום שאנחנו קרובים ל-Human Performance. באותו צ'אלנג' באותה שנה, על בסיס האימג'נט הכניסו גם צ'אלנג' של אובייקט דיטקשן. המשימה שלי פה היא קצת שונה, אני לא רוצה לדעת איזה אובייקט בתמונה, כי לפעמים יש לי כמה אובייקטים. אני רוצה לדעת כמה, איזה אובייקטים יש לי בתמונה, זאת אומרת, יכול להיות יותר מאחד, ואיפה הם נמצאים בתמונה. זאת אומרת, מה שהמטרה שלי זה לסמן איזשהו סוג של באונדינג בוקס סביב אותו אובייקט. אז באותה שנה, גם מביתו של יאן לקון, מאמר, רשת שנקראת אוברפיט, מה שהיא עושה, משהו מאוד חכם, אבל מאוד מאוד לא יעיל, היא בעצם מריצה סוג של קלאסיפייר, אוקיי, על כל קלאס, אוקיי, זה אומר שבאימג'נט אני צריך להריץ 1,000 חלונות בכל גודל, על כל מקום בתמונה, ולכל מקום כזה היא נותנת איזשהו הסתברות, אם יש לי שם אובייקט מאותו קלאס, זאת אומרת, היא יוצרת לי כזה היטמפ, לכל קלאס. פה במקרה הזה הצהוב מייצג דוב. יש שם קצת כחול כי אני חושב שזה דג. אוקיי, ואז היא עושה את זה בהרבה סקלות, סוכמת את ההסתברות של כולם. יש איזושהי התכנסות, בסוף עושים מה שנקרא non-maximal suppression, יש לי פה 10 חלונות, קח את המקסימלי מביניהם, ובסוף מקבלים שיש לי פה דוב. אוקיי, מאוד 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 חכם, ואפילו יותר מזה לא יעיל. כאילו, לאמן רשת כזאת זה Ages. במקביל יצאה ארכיטקטורה אחרת, יכול ששמעתם על אחותה הגדולה, אנחנו נדבר עליה יותר מאוחר, אבל ב-2014, RCNN, Region Convolutional Neural Networks. גם באה לפתור את הבעיה של Object Detection, איך היא עושה את זה? חילקו את הבעיה לשניים. פעם אחת אני רוצה למצוא את האזורים שמעניינים אותי בתמונה, פעם שנייה אני רוצה לדעת מה יש באזורים האלה. אז כל הנושא של region proposal, זאת אומרת, לבוא ולהבין איזה אזורים, הוא בכלל מנותק פה מהרשת. השתמשו באלגוריתם אחר של קיבל תמונה, הוציא ממנה proposal, הוציא ממנה אזורים שמעניינים, תלוי כמה רצינו, 300,000, ואז הוא לקח כל אזור כזה, עשה לו rescaling, כי הגודל הרשת חייב להיות בגודל זהה, ופשוט עשה לו קלסיפיקציה. אוקיי, אפשר לראות פה סוג של אילוסטרציה, יש לי אלגוריתם, אני מוציא ריג'נים, בערך 2,000 זה היה לתחרות, לוקח כל אזור כזה, מעביר, קיבלתי קלסיפיקציה מעולה, בן אדם. מה החיסרון? שמתוך 2,000 יש לי פה 1999 שיחזיר לי background. אז זה גם לא הכי יעיל, לא מבחינת הקלסיפיקציה, כי אני צריך לסווג פה המון background, וגם השיטה של הריג'ן פרופוזל הייתה מאוד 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 לא יעילה. קח פה להריץ תמונה בערך כמה שניות. ככה נראו בערך התוצאות שלה, פה הוא מוצא לדוגמה 4 זברות, הוא מפספס דברים, שם הוא, הילד והכלב התאחדו לכדי אובייקט אחד, הרבה יותר טוב מכל מה שהיה עד לאותה נקודה, אבל לא איזה משהו מדהים, לא הייתי נותן למכונית אוטונומית לנהוג לפי הדיטקשנז האלה, אוקיי? ואנחנו מדברים בסך הכל על לפני 3 שנים. עוד מאמר שיצא ב-2014 של איליה סוצקבר, הוא גם מבית מדרשו של ג'פרי הינטון, נקרא רשת שנקראת Sequence to Sequence, ואנחנו נכנסים פה לסוג רשתות טיפה אחר. לפני שנדבר על הבעיה, נבין רשתות. מה שהם ניסו לפתור זה משהו שנקרא Machine Translation. יש לי משפט באנגלית ואני רוצה לתרגם אותו לצרפתית, גרמנית, או כל שתי שפות למעשה. מה ההבדל המשמעותי בין טקסט ותמונות לצורך העניין? הקשר, אוקיי, יפה, כן.
טקסט יש לי איזשהו סיקוונס, תמונה, יש לי תמונה אחת, ואוקיי, יש בה אובייקט, יש בה, לא יודע, כלב, פרה, לא משנה מה. משפט יכול להיות 3 מילים, 2 מילים, 20 מילים, אוקיי, והמילים האלה קשורות אחת לשנייה, זאת אומרת, אני צריך ארכיטקטורה של convolutional neural networks, הוא לא יודע לעבוד עם כמה מילים, הוא לא יודע לעבוד עם קלט באורך משתנה. נדרשה פה רשת אחרת שנקראת recurrent neural network, מה שאנחנו יכולים לראות, היא לא עמוקה כמו הרשתות הקונבולוציוניות, היא נקרא לזה עמוקה בזמן. אוקיי, בעצם הרשת עצמה היא בדרך כלל מאוד מאוד שטוחה, יש לי קלט, שכבה נסתרת אחת ואוטפוט, אבל ה-A, ה-hidden state שלי, הוא עובר לצעד זמן הבא. זאת אומרת, קיבלתי עכשיו מילה במשפט, אני עובר דרך הרשת, לוקח את ה-hidden state, ולקלט הבא אני מכניס גם את המילה הבאה במשפט וגם את ה-hidden state. קשה נורא להסביר את זה במשפט, אבל לפעמים אפשר לראות ייצוג של זה בצורה כזאת, כי בעצם אותו בלוק שפשוט מקבל קלט, לוקח את ה-hidden state, מכניס אותו לעצמו ומוציא output. עובר צעד זמן. יש המון המון בעיות עם recurrent neural networks. אנחנו לא ניכנס, אבל לאמן אותן היה מאוד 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 קשה. מה שייחד את המאמר הזה, שהם הכלו איזושהי גם ארכיטקטורה ש... לא חי הרבה זמן, שנקראת LSTM, זה Long Short Term Memory. בעצם אני לוקח כל hidden state כזה, ואני בונה בתוכו סוג של מיני רשת. יש לי בה בעצם סוג של 3 בקרים, בקר read, forget ו-write. כל אחד מהם נותן משקל שונה לכל אחד מהפרמטרים, זאת אומרת, אני מקבל עכשיו איזשהו קלט מהמצב הקודם, אני אומר, עד כמה אני רוצה להתייחס לקלט הזה? אוקיי? Okay. יכול להיות שאני רוצה לשכוח אותו לגמרי, אם אני קורא משפט והגעתי לנקודה, יכול להיות שאני אומר, אוקיי, עכשיו לאפס את המערכת, אני עכשיו מתחיל מאפס כי סיימתי משפט, אני רוצה התייחסות נקייה לגמרי למשפט הנוכחי, ורייט אומר כמה אינפורמציה אני רוצה להעביר למצב הבא. עכשיו, איך אני יודע כמה משקל לתת לדברים האלה? נורא קל, נלמד את זה. אוקיי? Okay. הכל פה גזיר, הכל פה, לא דיברנו על זה, אבל דברים שהם לא גזירים הם נורא נורא לא כיפים ברשתות ניורונים. אז הכל פה גזיר, ופשוט אני לומד, יחד עם זה שאני לומד איך לתרגם משפט ממשפט, אני לומד גם כמה משקל לתת למילה הקודמת, מתי לאפס. הכל נלמד end to end בפעם אחת, זה היה חידוש מאוד מאוד גדול, וכמובן שאחר כך הלכו ושיפרו, אבל... אז מה שהם עשו, הם בנו איזושהי רשת שנראית כמו כזה encoder decoder. פעם אחת יש לי LSTM שלוקח משפט, he loved to eat, כל מילה, המילה נכנסת לרשת, יוצרת לי איזשהו hidden state, ה-hidden state עובר למצב הבא יחד עם הקלט החדש, ובסוף אני מקבל את S. S זה איזשהו ייצוג של המשפט הזה, מאוד מורכב, אבל נעזוב כרגע איך זה מיוצג. ואז אני לוקח את ה-S הזה, שהוא אמור לשמור לי את כל האינפורמציה של המשפט, ואני מכניס אותו לדיקודר. דיקודר זה גם סוג של LSTM. כל פעם הוא מייצר לי מילה, אני מתחיל מנעל כי זה תחילת המשפט, הוא מייצר לי את R, אני לוקח את המילה שייצרתי, מכניס אותה כקלט, וכולל המצב הקודם, ומקבל מילה חדשה, מכניס אותה. אין לי מושג אם זה נכון, כי אני לא מדבר גרמנית, אבל אני מאמין שכן. ובמאמר הזה, בשיטה המאוד פשוטה, הם באמת לקחו אלגוריתמים שכבר היו קיימים ופשוט הצליחו לגרום לזה לעבוד. הם לקחו את התחום הזה של machine translation והקפיצו אותו בסדרי גודל. קדימה, זאת אומרת, מה שהיה עד אז היה סוג של לא עובד. זאת אומרת, אם תקחו 3-4 שנים אחורה, תחשבו איך גוגל טרנסלייט היה ואיך הוא היום. הרבה מאוד בגלל המאמר הזה. לא דיברנו על זה, אולי ידברו פה יותר מאוחר אחר כך. אבל כל הייצוג של המילים גם כן הוא מאוד מאוד חשוב. עד 2013 בעצם אהבו לייצג מילים כ-one hot vector, אם יש לי מילון של 10,000 מילים, אז יש לי המון אפסים, ובמילה הרלוונטית יש לי אחד. זה ייצוג לא יעיל, לא חכם, אבל זה מה שהיה, עד שתומאס מיקולוב פיתח שיטה שנקראת word to vec, word embedding, קוצר הזמן, אנחנו לא נוכל לדבר על זה בכלל, אבל זה מאוד מאוד מעניין. אוקיי, גנים, מי שקצת עוקב אחרי התחום מבין שאנחנו נראה את זה אחר כך, תחום מאוד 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 חם, רשתות קצת אחרות.
במקום לקחת רשת שמנסה לעשות סוג של קלסיפיקציה, כי בסוף גם כשאני עושה Object Detection, יש לי שם איזושהי קלסיפיקציה, במקום ללמוד מודל שנקרא מודל דיסקרימינטיבי, אני רוצה ללמוד מודל גנרטיבי. במקום לדעת להבחין בין חתול או כלב, אני רוצה ללמוד את ההתפלגות של כלב. אוקיי? אני רוצה באמת להבין את המקור של התמונות של כלב. אז איאן גודפלו, היום בגוגל לדעתי, פיתח רשת כזאת, היא בנויה בעצם משתי רשתות, רשת גנרטור ורשת דיסקרימינטור. הרשת גנרטור, מה שהיא עושה, היא מתחילה מאיזשהו מספר רנדומלי, מאיזשהו וקטור רנדומלי, והיא מייצרת תמונה. אוקיי, בדיוק כמו שבקונבולוציה אני יודע לעשות דאון סמפלינג, אני יודע גם לגדול, אני מתחיל מאיזשהו וקטור והולך ומנפח את זה עד שזה מגיע לגודל של תמונה, ואני בעצם מייצר תמונה. אוקיי, אני מגנרי תמונה, generating image. איך אני יודע אם התמונה הזאת היא טובה או לא, אם היא דומה לתמונה אמיתית של כלב? אני אאמן רשת אחרת, שתדע להגיד לי, בהינתן שתי תמונות, אם התמונה הזאת היא אמיתית, או אם התמונה הזאת היא משהו שהגנרטור יצר. כשמאמנים את שני הדברים האלה יחד, בגלל זה נקרא GAN. GAN זה Generative Adversarial Networks. Adversarial זה אחד נגד השני. הגן, הג'נרטור, מנסה לייצר תמונות שיצליחו לעבוד על הדיסקרימינטור, זאת אומרת, יראו כמה שיותר אמיתיות, והדיסקרימינטור מנסה לא לתת לגנרטור לעבוד עליו. אוקיי, אז שניהם לומדים במקביל. זה נראה בערך ככה. מה שאנחנו רואים זה תמונות שהגן, שהג'נרטור ייצר, ובצד ימין עם הצהוב זה התמונות הכי קרובות מהדאטה סט לעמודה הימנית. אוקיי, זאת אומרת, אלה אמורות להיות תמונות מאוד מאוד קרובות. לא רע. בסדר. פנים הם מאוד מובחנים וזה מאוד קל. כשהולכים לתמונות קצת יותר כלליות, מדאטה סט אחר, זה לא עובד הכי טוב. אבל עוד נחזור לרשתות האלה. קפצנו שנה. 2015 באמת הייתה שנת מפנה. זה התחיל להגיע ליותר ויותר מקומות באקדמיה, התחיל לחלחל התעשייה, כל קורפורט גדול רצה להניח את ידיו על סטארט-אפים בתחום ולהכניס פרקה. וכרגיל אנחנו מתחיל מה-ImageNet Challenge. אנחנו רואים פה משהו שנקרא Residual Block. בסך הכל, אם יש לי איזשהו קלט, במקום להעביר אותו דרך קונבולוציה, אני אקח אותו, אני אעביר אותו דרך הקונבולוציות, ובנוסף אני אקח את הקלט עצמו ויחבר אותו לאאוטפוט של הקונבולוציות. סקיפ קונקשן. אוקיי, גם העברתי אותו דרך הקונבולוציות וגם שמרתי את המידע עצמו. זה פתר המון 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 בעיות באימון. זאת אומרת, תמיד השאיפה הייתה להגדיל את הרשתות עוד ועוד, ויש המון בעיות טכניות של איך לעשות את זה. זה פתר המון מהם. אז נחזור לשקף שאנחנו כולנו מכירים ואוהבים. אז זה היה אינספשן שהייתה בעצם רשת הכי גדולה עד אז. אוקיי, זה רזנט 29. 29 שכבות, זה הרזנט הכי קטן. יש רזנט 50, רזנט 150, רזנט 200. אוקיי, אלה הפרופורציות. היום זאת הרשת, הרזנט 50, היא הרשת הפופולרית, כאילו לכל מי שצריך לעשות, זאת אומרת, להשתמש במשהו out of the box. רזנט זה הכיוון, כל מי שמאמן היום רשתות חדשות די מתבסס על זה. ובאופן מאוד מוזר, או המוזר, באופן מאוד חכם, הדרך שבה הם פיתחו את הרשת, יש בה הרבה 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 פחות פרמטרים מאינספשן. היא הרבה יותר גדולה, היא הרבה יותר אקספרסיבית, אבל מספר הפרמטרים שצריך לאמן הוא הרבה הרבה יותר קטן, בגלל זה היא מאוד מאוד יעילה. עדיין קשה מאוד לאמן אותה, אבל וזאת הרשת ששברה את השוק, אוקיי? יותר טובה מבני אדם. אוקיי, המחשב ניצח. זאת השנה שהם גם הפסיקו עם הצ'אלנג' הזה של ה-Object Recognition. כשמגיעים לאחוז טעות של 3.5%, אין פה עוד לאן להשתפר, זה כאילו, אוקיי, יש לי קצת יותר מחשבים, אני אאמן קצת יותר זמן וזה, אבל זאת כבר בעיה שהיא לא מעניינת. אחר כך עוד הלכו ושיפרו, אני חושב שהיום התוצאה הכי טובה עומדת על באזור ה-2.8% טעות, אבל זה כבר לא היה חלק מהצ'אלנג' הזה, הרשמי. אז זהו, אז הבעיה של Object Recognition היא באמת כאילו הפכה להיות די לא מעניינת למחקר. אפשר, היום יש המון חברות
שנותנות API פתוח ועושות Object Recognition ב, לא ב-3% טעות, אבל באחוזים מאוד מאוד טובים לעשרות אלפי קטגוריות. בין אם זה הקורפורטס כמו גוגל ומייקרוסופט, וגם חברות יותר קטנות שמתמחות בוורטיקלים ספציפיים, זאת הפכה להיות בעיה לא כל כך מעניינת, Object Recognition. אוקיי, בהתחלה דיברנו על Scene Parsing, אז Scene Parsing הפך להיות מהר מאוד, שינה את השם שלו ל-Image Segmentation, ודיברנו, אתם זוכרים, בגן שאפשר לייצר תמונות, אז זה פחות או יותר מה שהם ניסו לעשות פה. הם אמרו, במקום לייצר תמונה חדשה, אבל אני אנסה בשכבה האחרונה לחזור לגודל האמיתי של התמונה, ולכל פיקסל אני אעשה קלסיפיקציה. זאת אומרת, אני בונה פה, במקום קלאסיפייר אחד בקצה הרשת, אני בונה פה קלאסיפיירים כמספר הפיקסלים בתמונה. וכל פיקסל מקבל קלסיפיקציה לקטגוריה מסוימת. אוקיי, אז יש לנו פה בעצם קונבולוציות, קונבולוציות. הפעולה הגדולה נקראת דיקונבולושן או טרנספוזד קונבולושן, והעומק שלה, אוקיי, היא כמספר הקטגוריות שאני רוצה לחזות. אז יש לי background ועוד 20 קטגוריות במקרה הזה, ואני מקווה שאתם יכולים לראות, אבל יש שם כלבים או כלב וחתול, וכל אחד מקבל צבע אחר, והתוצאות הן לא מרשימות מאוד. אוקיי, אפשר לראות פה, זה התמונה, מה שאנחנו רואים, ה-ground truth, ה-labeling האמיתי. ליד זה, זה התוצאות הכי טובות עד לאותה נקודה, והתוצאות שלהן, ה-FCN8. בסדר, לא רע, אבל שוב, אנחנו עוד מעט נראה את הקפיצת מדרגה שהתחום ביצע ונבין כמה ראשוני זה. אבל הם היו הראשוני שבעצם לקחו את הבעיה שראינו בהתחלה ופתרו אותה end-to-end ברשת אחת. אוקיי, כל התחום הזה עבר איזושהי טרנספורמציה לפתור בעיות עם פייפליינים, בוא נבנה רשת אחת שאני יכול לאמן מההתחלה עד הסוף בפעם אחת כדי לפתור את הבעיות. אוקיי, image captioning, אחד התחום שלדעתי הוא הכי מגניבים. לקחת תמונה ולתאר מה יש בתמונה בטקסט. אוקיי, אני משלב פה בעצם שני תחומים. פעם אחת אני צריך את ה-convolutional neural network כדי לזהות איזה אובייקטים יש לי בתמונה. פעם שנייה אני צריך את ה-RNN כדי לייצר לי טקסט שמתאים לתמונה. אז לדוגמה פה אני מזהה כלב ופריסבי, והמשפט שלי זה dog lips to catch a frisbee. אני לוקח את שתי הרשתות האלה, אני מאמן אותן ביחד, אני בונה לוס משותף לשתיהן, ובסוף מה שאני עושה, אני מנסה לחזות משפט. המודל עובד שאני מקבל תמונה ואני נותן output משפט. אוקיי, בעיה מאוד מאוד מורכבת, היא רחוקה רחוקה מלהיות פתורה, אבל גם בה יש התקדמות אדירה. לדוגמה, אפשר לראות פה תוצאות של המודל. A man in a black shirt is playing a guitar, או construction worker in orange safety vest is walking on road. טוב, כאילו, אני מראה לכם את התמונות הטובות, בסדר? כאילו, בואו נהיה כנים. יש תמונות שהוא לגמרי מפספס by far, אבל זה עדיין רמת תיאור מאוד מורכבת. גם צריך להבין שוב, הוא מייצר את המשפט הזה, זה לא שהוא בוחר מתוך משפטים את המשפט שנראה לו הכי מתאים, הוא ממש מגנרט פה מילה מילה. סטייל טרנספר, זה בטוח, אתם כולכם מכירים, לא יודע למי פה אין את האפליקציה. יש פה איזושהי חדשנות גם אלגוריתמית, אבל היא בעיקר מאוד מאוד מגניבה ובאמת עזרה לאש להתפשט. יש לי תמונה בפינה השמאלית העליונה, ויש לי איזשהו סטייל מתמונה אחרת, ואני בעצם מעביר את הסטייל לתמונה המקורית שלי. אז אפשר לראות פה דוגמאות. זה מאוד פופולרי, היום זה רץ על כל פלאפון, יש הרבה אפליקציות שעושות את זה, כולל בריל טיים על המכשיר, סתם פשוט. מגניב. אוקיי, דיברנו קודם על ה-RCNN, ואמרתי שיש לה אחות גדולה שאולי אתם מכירים, אז זה ה-Faster RCNN. כמו שאמרתי, ניסו להפסות, התפיסה לפתור בעיות הפכה להיות, בוא נבנה רשת אחת, שאני יכול לאמן בפעם אחת, והיא תפתור לי את כל הבעיה. אז אם ברשת המקורית אני הפרדתי את ה-Region Proposal, לייצר את האזורים ואת הקליסיפיקציה, פה הם פתרו את זה. יש להם בעצם שתי רשתות בתוך רשת אחת. יש רשת אחת שנקראת ה-RPN, ה-Region Proposal Network, שהיא מקבלת תמונה, וכל מה שהיא לומדת זה להוציא אזורים. היא עדיין מוציאה הרבה אזורים. אוקיי, עדיין מוציאה, שוב, כמה שמגדירים לפרמטרית, אבל מאות.
אוקיי? ואז היא לוקחת כל אזור, עושה לו מה שנקרא ROI pooling, היא הופכת אותו לגודל סטנדרטי, ולומדת עוד 5 פרמטרים, את הבאונדינג בוקס ואת הקלאס. אותו רעיון בדיוק שראינו לפני, שנתיים לפני זה בחלקים, נכנס לרשת אחת, השיפור בביצועים הוא מדהים, זאת אומרת עד היום זאת כנראה הרשת הכי מדויקת. שינו את הבסיס שלה מאז, הבסיס שלה הוא כבר רזנט, אבל זה בסדרי גודל יותר טוב ממה שראינו. אוקיי, אתם לא באמת יכולים לראות, אבל תאמינו לי, אני ראיתי את הסליידים האלה מקרוב. כמעט במקביל, אני חושב חודש אחרי פסטר RCNN יצא רשת שנקראת יולו. זוכרים את האוברפיט שהיה מאוד לא יעיל והוא רץ עם מלא באונדינג בוקסים על התמונה? אז פה עושים את זה יעיל. יולו זה נקרא יולו כי you only look once. אוקיי, במקום ה-region proposal שאני צריך לעשות קלסיפיקציה עדיין למספר מאוד גדול של ריג'נים, פה אני לוקח תמונה, מעביר אותה פעם אחת דרך הרשת ומקבל בו זמנית לכל אובייקט בתמונה, פרדיקציה. היא מאוד מאוד מהירה ומאוד מאוד קלה, ובואו נקווה שזה יעבוד. הנה. אפשר לראות פה הדגמה, זה מי שפיתח את הרשת, הדגמה בלייב, זאת אומרת, זה רץ על הפלאפון שלו, בריל טיים. הוא אחר כך הלך ופיתח את יולו 2, שכבר מזהה בערך 9,000 קטגוריות בריל טיים ורצה על מכשירי קצה. ניתן את זה עוד שנייה. שתראו גם את הכמות אובייקטים, כי זה רץ, כי התמונה עוברת פעם אחת בעצם דרך הרשת. אין אימפקט, זאת אומרת, זה O של אחד בעצם במספר האובייקטים בתמונה. אוקיי, אם אני אצטרך לקחת כל אובייקט כזה ברשת בפסטר RCNN ולזהות אותו, זה ייקח לי משמעותית הרבה הרבה יותר זמן. אוקיי, אז זה גם קפיצת מדרגה. אוקיי, WaveNet, פיתוח של DeepMind, של OpenAI. רשת שעובדת על אודיו, אוקיי? המטרה שלה היא מקבלת קלט אודיו ובעצם לומדת לייצר אודיו חדש. מה שמיוחד בה שהיא מאוד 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 איטית, מאז שיפרו אותה, אבל היא במקור היא מאוד מאוד איטית, אבל היא כל פעם מייצרת פנום אחד של הטקסט. זאת אומרת, ממש הולך, אתם יכולים לראות, היא כל פעם לוקחת את הקלט ומייצרת את הצליל הבא מהאוטפוט. התוצאות שם היו מדהימות, אנחנו נשמע. לדוגמה, עניינים של הגייה. אוקיי, אנחנו צריכים לזה דווקא. לא, יש סאונד. אני במיוט או משהו? לא. יש, לא, השתיקו לי את המחשב. חבל, זה דווקא יפה. לא נורא. אבל אם אפשר לטפל בזה, כי יש לי אחר כך דברים שזה קצת יותר קריטי, הסאונד. טוב. מה? היה קודם, אני יודע. כן. לא, זה מחובר. לא, אנחנו גם לא במיוט. בסדר, לא, לדעתי, חיבו שם את ה... אוקיי, סיימנו בגדול, נקרא לזה את הסקירה ההיסטורית, אני בכוונה עוצר אותה ב-2016 ולא מגיע עד לימים אלו. כמה דברים שהם לא עד כדי כך קנונים ומשמעותיים, אבל אי אפשר באמת להעביר הרצאה בלי שתראו אותם. רשת שנקראת פיקס טו פיקס, היא נורא דומה לגן במה שהיא עושה, אבל היא עובדת קצת אחרת. הרעיון הוא בעצם לקחת לדוגמה, אנחנו רואים פה בדוגמה, תמונות אוויריות ולהעביר אותן לסוג של מפות אוויריות. אוקיי, אני צריך לזהות שם בניינים, צמחייה, מים, וזה עובד בגדול כמו גן, אוקיי, אני נותן, אבל במקום לקחת תמונה אחת ולהגיד אם היא מגיעה מאותה התפלגות, אני לוקח
צמד כזה, ואני שואל את הרשת אם הטרנספר הזה, אם הסטייל טרנספר בין רשת אחת לרשת השנייה, הוא יתבצע כמו שצריך. אוקיי? ובשביל זה יש לי דיסקרימינטור שמחליט את זה. אפשר לעשות עם זה דברים נורא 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 מגניבים. אוקיי, זה מה שדיברתי עליו לדוגמה, מ-Aerial Photo to Map ומ-Map to Aerial Photo. אוקיי, רק כדי לקבל פרופורציות כמה הדברים האלה נראים דומים. שוב, הצד השמאלי זה הקלט, הצד הימני, בכל צמד, זה הפלט. אוקיי, ופה, אותו דבר, זאת אומרת, פה המפה היא הקלט ואני הופך אותה ל... ה-Aerial, המפה היא הקלט וה-Aerial Photo היא הפלט. אפשר, כמו שראינו קודם, לקחת כזה scene segmentation ולייצר חזרה את הסצנה. זאת אומרת, אני יודע שהפיקסלים שם באמצע הם אוטו, אני אנסה לייצר פה אוטו, כביש או זה. אתם יכולים לראות את ה-ground truth של כל תמונה. לא רע, יש עיוותים כמובן, כן? המערכות האלה רחוקות מלהיות מושלמות, אבל... ואפשר סתם להפוך תמונות יום לתמונות לילה. אוקיי, יש שם עוד המון, המון, המון דוגמאות, קיץ לחורף וזה, אבל בלי ספק, טוב, להפוך סקאץ' לאובייקטים, אבל בלי ספק חביב עליי להפוך סקאצ'ים לחתולים. יש אתר, אתם יכולים לשחק שם, אני מזהיר זה ממכר. זה מה שיש שם, אני נורא אוהב את הדג חתול שאני עשיתי, או את החתול עם הרבה עיניים, כן? זה נורא נורא כיף ומגניב, וזה הופך להיות נגיש לציבור, ויותר ויותר אנשים נחשפים, ויותר ויותר אנשים מבינים את הכוח של הדברים האלה. מאסק RCNN. שוב, בא לפתור את הבעיה של image segmentation, והולך להשתמש כבסיס בפסטר RCNN שראינו קודם. הוא בעצם עושה, מריץ את הפסטר RCNN, אבל אז במקום לקחת, להגיד, אוקיי, יש לי פה אובייקט וזה הבאונדינג בוקס שלו, הוא לוקח כל באונדינג בוקס ועושה לו סגמנטציה בפנים. איך זה נראה? ככה. אוקיי, אנחנו רואים גם את הבאונדינג בוקס של כל אובייקט, וגם את הפיקסלים הצבועים של כל אובייקט. עכשיו, מה שמאוד מאוד מרשים בעבודה הזאת, שזה לא רק שהוא אומר, אוקיי, יש לי פה בן אדם ופה בן אדם ופה בן אדם. מה שנקרא Instance Aware Segmentation. הוא יודע להבדיל בין כל בן אדם בתמונה. זאת אומרת, אם יש לי חמישה אנשים, אחד ליד השני, הוא יודע להגיד אלה הפיקסלים של איש אחד, זה של האיש השני וזה של האיש השני. ואתם יכולים לראות, הוא מוצא שם אובייקטים מאוד מאוד קטנים, חתיכות קטנות, רגליים של אנשים. זה באמת כבר ה-state of the art בכל מה שקשור לתחום הזה. אוקיי, זברות, אנשים, אוקיי, סתם דוגמה, פה. אוקיי, כל הדברים האלו, הוא מצליח למצוא פה את העניבה של הבן אדם, הנדבג, באמת, זה כבר מדע בדיוני. לקחו את אותה רשת בדיוק, אותה ארכיטקטורה בדיוק, ופשוט שינו את הקלט. הבינו שזה מסתדר מאוד טוב עם הצורה שבה, בעיה שנקראת pose estimation, אמורה להיפטר, שpose estimation יש לי בעצם נקודות בגוף, ואני רוצה להבין מה הפוז של הבן אדם. אז אפשר לראות שיש פה נקודות שמייצגות את הרגליים והכל, והם באמת לקחו פשוט את אותה ארכיטקטורה, הכניסו דאטה סט אחר וקיבלו תוצאות שהם state of the art גם על הבעיה הזאת. הסאונד פה עובד? אוקיי. בואו נראה. אוקיי, נראה פה עכשיו שתי דוגמאות. נעשה במעבדה של עיר הקמל מאחר בסיאטל. אוקיי, תנסה לזה, אני בינתיים אסביר. אנחנו רואים פה בעצם שלוקחים את הווידאו, אוקיי, ומנסים לשחזר ממנו... בואו נחזיר את זה לעבוד. אוקיי. כמה זמן יש לי? טוב, נעשה את זה רגע בלי סאונד. בכל מקרה, מה שהם מנסים לעשות פה, הרבה יותר חשוב לי הסרטון הבא, לוקחים את הפרצוף של בוש, את הסרטון, ובעצם אני יכול לייצר כל פרצוף אחר ולגרום לו להתנהג באותה דרך בדיוק. אוקיי. כשיש סאונד זה קצת יותר מרשים.
הנה. נהדר. זה מאוד חשוב לסרטון הבא. עבודת המשך של העבודה הזאת. In American history. Oh, yofi. And foremost in all of our minds has been the loss and the grief felt by the people of our land. Here's the video. מה שאתם רואים בווידאו הזה זה וידאו שאף פעם לא באמת קרה. הם לקחו את הווידאו המקורי, זה הווידאו השמאלי עכשיו, ובעצם יצרו את כל הליפסינק ואת כל הפרצוף של אובמה. אוקיי, שום דבר בווידאו הימני לא אמיתי. כן, די מגניב. נרוץ על עוד דברים. אוקיי, כמה מהתחומים החמים שבאמת שם מתרכז הרבה מאוד מהמחקר. אז כמו שאמרתי, הגנים, עבודה של יניב טייגמן וליאור וולף פה מפייסבוק בארץ. אנחנו נרוץ על הדוגמאות האלה כדי שגם נספיק לדבר קצת. לוקחים פרצוף, מה שאנחנו רואים בעמודה האמצעית בכל שלושה כזאת, זה כזה סוג של אנימציה אימוג'י שביקשו מאמן מקצועי לצייר, ומה שאנחנו רואים בצד ימין של כל עמודה זה איזשהו מודל שמקבל כאינפוט פרצוף של סלב ומייצר לו אימוג'י או כל פרצוף, לא רק הסלבים, הם לא כאלה מיוחסים. די מגניב, כאילו, לא פרפקט, כן, אבל... סייקל גן. ראינו כל מיני דוגמאות דומות, אז נראות על זה מהר. אני לומד ללכת לתמונות ואני לומד במקביל את הכיוון השני כבר. אוקיי, זאת אומרת, אם יש לי בצד ימין, אני לומד להפוך תמונות של מונה לתמונות ריאליסטיות, ובמקביל אני לומד לקחת תמונות ריאליסטיות ולהפוך אותן לתמונות של מונה. אני לומד לקחת זברות ולהפוך אותן לסוסים וסוסים לזברות. יש לזה גם כן המון המון כאילו אפליקציות פאן כאלה. אבל באיפר העבודה הכי מרשימה בתחום של ג'נרטיב מודל, זה הגיע מ-NVIDIA, לפני שבועיים אולי. סלבים. אוקיי, רק אחת מהשורות האלה אמיתית. אוקיי, נשאיר אתכם באמת אחות קצת עד שנגלה מי, אתם יכולים לנחש, אבל שורה אחת היא לגמרי מגונרטת על ידי גן, והשנייה אמיתית. בסוף מגלים תשובה, אל תדאגו. אבל זה הפעם הראשונה שבעצם הצליחו לייצר תמונות ברזולוציה כזאת. זה תמונות ברזולוציה של 1024 על 1024. התמונות שראינו בהתחלה של הגן הן 64 על 64. אוקיי? פסיכי לגמרי. תחום שמאוד מאוד מאוד חם, מה שנקרא adversarial לטקסט או סייבר של הדיפ לרנינג. אנחנו רואים פה שתי תמונות. זהות לצורך העניין. אני אקח את התמונות האלה ואני אכניס אותן לרשת. את התמונה השמאלית, אוקיי, הרשת תזהה ב-57-58% שזה פנדה. את התמונה הימנית תזהה ב-99.3% שזה גיבון, שזה איזה מחרסם קטן כזה. אותה רשת, אותה תמונה. כל ההבדל, לקחתי משהו שנראה קצת כמו רעש, הכפלתי אותו באיזשהו פרמטר מאוד מאוד קטן, והוספתי אותו לתמונה. הרשת לא מבינה כלום עכשיו מהתמונה הזאת. זה תחום מאוד מאוד חם, כי בעצם יש לי יכולת להשפיע על מה שהרשת מבינה. אוקיי? אותו רעיון, אוטובוס, לא זוכר איזה חיה, ולא באמת זוכר מה הקלאסים האמיתיים, בצד שמאל אנחנו רואים את התמונה, הוסיפו להם קצת רעש, כל התמונות הימניות מסווגות ב-99% כבת יענה. אוקיי, בעיה. עכשיו אני חוזרת עם זה המון דברים לא נחמדים. זה הולך יותר רחוק, אני יכול לייצר רעש אחד. זאת אומרת, שם הרעש הוא מאוד ספציפי לתמונה. זה לא סתם רעש רנדומלי, אוקיי? זה רעש, או מה שאני מוסיף זה משהו שאני לומד. אני צריך לדעת איך לייצר את הרעש הזה כדי לעבוד על הרשת. אבל אני יכול ללמוד גם רעש אחד כזה, שהוא כללי לכל הקלאסים ולכל התמונות, ואני יכול לקחת איזה תמונה שאני רוצה, והוא יחרבש את הקלסיפיקציות של כמעט כל התמונות בדאטה סט. אוקיי? אפשר לראות שחוץ מפה שיש טיבטיאן מסטיף, כאילו איזשהו כלב שלא הצליחו לשנות לו את הקלאס, כל שאר התמונות פה שינו קלאס.
וכנראה מה שהכי מפחיד, שזה עובר לעולם האמיתי. מה שאנחנו רואים פה זה לא באמת תמונה, זה הדפסה תלת-מימדית של צו. לקחו איזושהי רשת, יול או לא משנה מה, ועשו קלוסיפיקציה, הוא די בטוח שזה צו. אוקיי? לקחו את המודל התלת-מימדי הזה, עשו לו אדברסריה לטק, ועכשיו הוא בטוח שזה רווה. אוקיי, על מודל, זאת אומרת, יש סרט, אפשר לראות את זה בסרטון, הם לוקחים, הם מסובבים וזה, הוא בטוח שיש שם רווה. אגב, כל המאמרים ברפרנסים. ניגע בזה נורא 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 קצר, אבל reinforcement learning, טוב, ניגע רק בדוגמה הזאת מתוך זה. Go, מי ששמע על AlphaGo, זה איזושהי מערכת שגוגל פיתחו, שמשחקת Go. Go זה המשחק הכי מורכב, אוקיי? 10 ב-170 אפשרויות לוח, שזה הרבה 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 יותר מכל האטומים ביקום. הוא בערך פי 10 בחזקת 100 יותר מורכב משח. מאוד קשה להסתכל, בגלל המורכבות הזאת, מאוד קשה להסתכל מהלכים קדימה. אפילו המאסטרים רואים מהלך אולי שניים קדימה, והוא משוחק עם המון אינטואיציה. קיצור, קשה. אוקיי, זאת אומרת, זה עד שהצליחו, אחרי שפתמו, אוקיי, בסדר, יש מחשבים שיודעים לשחק שח, את הבעיה הזאת הם לא באמת יצליחו לפתור. אז AlphaGo מבית DeepMind, שגוגל קנו, ב-2015 עשתה את הבלתי נתפס, ופעם ראשונה שמחשב ניצח שחקן אנושי, כאילו ב-level, כן, לא אותי, את אלוף אירופה 5-0. שנה או חצי שנה אחר כך, לי סדול, הוא היה 18 פעמים אלוף עולם, נחשב לשחקן הכי גדול בדורנו, ניצחה אותו בתחרות 4-1, כולל כמה מהלכים ששינו את התפיסה העולמית לגבי המשחק הזה, זאת אומרת, מהלכים שחשבו שהם בלתי אפשריים או לא הגיוניים. כתוב, התחרות הזה עשתה הרבה מאוד רעש בעולם הזה וחוקרים את המהלכים במשחק הזה עד היום. שיפור קטן שנקרא AlphaGo Master, עלה כאיזושהי גרסת אינטרנט וניצח 60 שחקנים בינלאומיים, כאילו professional players, 60-0. וממש לפני חודש, AlphaGo Zero ניצח את Master 100-0. מה שמיוחד ב-AlphaGo Zero, ב-AlphaGo וב-AlphaGo Master, המערכת קיבלה איזשהו בסיס נתונים של מהלכים של מקצוענים. זאת אומרת, היה לה איזושהי נקודת התחלה. AlphaGo Zero לא. התחילה, כשמה כן, הוא התחילה מזירו. לא היה לה מושג מה זה Go. לא היה לה מושג מה זה מהלך טוב, מה זה מהלך לא טוב. שיחקה נגד עצמה כמה מיליארדי פעמים כנראה, ולמדה לשחק. כאילו, זה by far השחקן הכי טוב של Go ever. כאילו... אנחנו נדלג על הדברים האלה, לצערי. סאמרי, אז... בסוף לא לימדתי אתכם מלא דברים, אבל המטרה שלי באמת הייתה להראות לכם איך תחום שפרץ לחיינו בסערה לפני 5 שנים בערך, עשה קפיצה מדהימה. לא דיברנו פה על אפליקציות, אבל זה נכנס לכל מקום היום, ואני חושב שמה שמסכם את זה הכי טוב זה הפער הזה. זאת אומרת, ב3 שנים עברנו מזה לזה. כאילו, אני באמת, אני מתעסק בזה ברמה היומיומית, וכל פעם זה כאילו mind blowing בשבילי מה שמצליחים לעשות. כל המאמרים פה, וזהו, יש לכם שאלות, אני אשמח, אני אהיה פה בהפסקה גם, ותודה רבה על ההקשבה.